שעה עכשיו 9:30, אז חזרתי הביתה מיום סופר ארוך, עם מלא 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 דברים. האמת שאני אוהבת ימים כאלה, כאילו ימים של עשייה וזה, ולא תכננתי לצלם היום סרטון או משהו, אבל כשהייתי באוטובוס חשבתי איך באי לעשות לכם שגרה כזאת לקיץ, שתתאר כמה שיותר את מה שאני באמת עושה ביום יום, וזה ממש ממש ספונטני, כאילו ממש הרגע באתי הביתה, ופשוט אמרתי שאני אראה לכם את כל מה שאני עושה, כדי שזה פשוט יהיה הכי טבעי ואותנטי שיש, וזהו בגדול, בואו פשוט נתחיל. אז הדבר הראשון... רגע. אומייגאד, קיבלתי 95 בתכנות, אומייגאד, אומייגאד, אני בהלם. לא, אתם לא מבינים, זה המקצוע הכי קשה שלנו, אומייגאד, אני לא מאמינה. סליחה, הייתה פה התרגשות קלה, הנה אני מתאפסת. זהו. טוב, אז הדבר הראשון שאני עושה כשאני חוזרת הביתה תמיד, זה שותה מים. אני בדרך כלל לוקחת איתי בקבוק לכל מקום, והוא חוזר ריק כשאני באה הביתה. ובגלל שאני גרה רחוק מהמרכז, תמיד הנסיעה לוקחת לי זמן, ואני תמיד תמיד מרגישה שלא שתיתי מספיק. אז באמת הדבר הכי חשוב שיש בכל שגרה זה שתשתו כמה שיותר מים. קודם כל זה שומר על הגוף שלכם מבפנים, זה משאיר אתכם קצת יותר רגועים, שומר על אור הפנים שלכם, תורם לשיער שלכם. ובאופן כללי, אם אנחנו כבר עושים שגרה של קיץ, אז מים זה הדבר הכי הכי חשוב שיש, ואנחנו נשתה עכשיו ביחד. אוקיי, ואחרי ששתינו פתאום יש קצת יותר כוח לעשות דברים. אז הדבר הראשון שאני עושה לפני שאני נכנסת למקלחת, זה בעצם מורידה את האיפור שלי. אז אני מורידה אותו עם המסיר איפור של לוריאל, ואני לוקחת פד עגול כזה, שעם זה פשוט הכי נוח להוריד את האיפור. אני מורידה את האיפור לפני המקלחת, כי בדרך כלל האיפור שלי כולל בעיקר איפור עיניים, ואת האיפור עיניים שלי, הסבון פנים שלי לא באמת מוריד טוב. וגם באופן כללי, כולם ממליצים להוריד את האיפור עוד לפני המקלחת, כדי שבאמת אנחנו נהיה בטוחים שכל האיפור שלנו ירד. נגיד אם לא מורידים מסקרה טוב, אז זה יכול להביא לתלישה של הריסים, וגם בסופו של דבר להיחלשות שלהם, בדיוק כמו שאנחנו שומרים על השיער שלנו, צריך לשמור גם על הריסים. אז זה הכי פשוט בעולם, פשוט להוריד את האיפור לפני המקלחת, ואז במקלחת לשטוף את הפנים עם סבון טוב, שמתאים לאור שלכם, וזהו, יותר פשוט מזה אין, אתם מסודרים ואתם יכולים להיות רגועים שהפנים שלכם נקיות. טוב, אז עכשיו זה השלב שאני נכנסת להתקלח, אז רגע לפני שאנחנו נפרדים מהלוק אני אראה לכם אותו. הג'ינס שלי שהוא אחד הג'ינסים שאני הכי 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 אוהבת מפול אנד בר, והחולצה שלי שהיא קצרה בבטן, פשוט הכנסתי אותה לבפנים אז לא רואים, היא מטופ שופ. וכשאני במקלחת אני משתמשת במוצרים שהם די קבועים. הרבה מכם שאלתם אותי מהי שגרת הטיפוח היומיומית שלי כזה, אז זה מה שאתם תראו עכשיו. טוב, אז הנה המוצרים הקבועים שלי. אני תמיד שוטפת את הפנים במקלחת עם הסבון הזה. זה סבון של חברה לא כל כך מוכרת, מגי ריי, פשוט זה קצת נמחק במקלחת. זה סבון שאני קיבלתי מהקוסמטיקאית שלי, והוא פשוט מנקה את הפנים בצורה ממש ממש יסודית. מבחינת השיער אני משתמשת בשמפו של סטייל, זה שמפו קרטין. זה בעצם שמפו ללא מלחים, שזה מעולה לאנשים שעשו החלקה כלשהי. אני לא עשיתי החלקה כמובן, יש לי טלטלים, אבל זה מצוין לכל סוגי השיער. ואחריו אני משתמשת במרכך של אותה חברה, שנראה ככה, והוא עושה את השיער נעים בהגזמה, תמיד יש לי מלא מלא קשרים, אז הוא ממש ממש עוזר לי. זה הסבון גוף האהוב עליי בעולם הזה, תקשיבו, אני לא יכולה להסביר לכם את הריח שלו, יש לו ריח כל כך נעים וכל כך טוב, שתמיד עושה כזה הרגשה של חופשה, וזה ג'ל רחצה, זה לא תחליב רחצה, שזה ממש ממש טוב לקיץ, כי הגוף פשוט מרגיש ממש ממש נקי ולא כזה שמנוני אחרי, אז זה כיף. ופעם אחת בשבוע אני עושה גם מסכת שיקום לשיער. זו המסכה שהספר שלי המליץ לי עליה, יש לי שיער ממש ממש חלש שנוטה לנשירה, אז המסכה הזאת אמורה לשקם אותו קצת. וכמובן אין דבר כזה מקלחת בלי מוזיקה, אז נשים שירים שיעלו לנו את המצב רוח. טוב, אז כמו שאתם רואים, יצאתי מהמקלחת, והדבר הראשון שאני עושה זה מסרקת את השיער שלי, כי יש לי שיער שהוא לא חלק, ואם אני מחכה עם זה, אז אחר כך אני פשוט לא אצליח לסרק אותו. ומה שאני עושה בשביל לשמור עליו יחסית חזק, זה פשוט מתחילה לסרק את הקצוות, ומהקצוות אני מתחילה לעלות עלה. זה ממש ממש חשוב, כי ברגע שאתם מתחילים לסרק כזה פה מלמעלה, אז אתם פשוט לוקחים את כל הקשרים שיש לכם לאורך כל השיער עד למטה, ואז אין לכם ברירה אלא פשוט לקרוע את השיער. אחרי שאני מסיימת לסרק את השיער, אני שמה את הקרם הזה, שבעצם אמור להציל את הקצוות השרופים ולשקם את כל החלק התחתון של השיער, שתמיד נהרס הכי מהר. ועכשיו נחליף בגדים. ועוד משהו שאני ממש אוהבת לעשות, כזה פעמיים בשבוע, זה קצת מסכת פנים, כמובן לא תמיד רק אם יש לי זמן. אז אם תטיילו קצת בערוץ שלי, תראו שאני די שמה כל מיני מסכות, אני כל פעם אוהבת לנסות משהו חדש. והיום בחרתי לשים את המסכה הזו של צ'יל, שהיא ממש ממש מתאימה כזה לשגרת לילה לקיץ, כי היא בעצם עשויה מעצות ומפנינים, ויש לה ריח ממש מרענן כזה, אז אני ממש אוהבת אותה ונשים אותה ביחד עכשיו.
טוב, אז באופן כללי אני ממש משתדלת לא לאכול לפני השינה, כזה 3 שעות לפני השינה כבר לא לאכול, כי שמעתי משהו ממש ממש מגעיל, שהאוכל פשוט נרקב בבטן, אם הולכים לישון איתו, סליחה על זה, סליחה, אבל זה צריך להאמר. בכל מקרה, אני גם שמה לב שאני ישנה יותר טוב, אם אני לא אוכלת רגע לפני השינה, ולי זה ממש חשוב, כי יש לי ממש בעיות שינה. גם ככה אני ישנה כאילו ממש ממש קצת שעות שינה בלילה, אז חשוב שהשינה תהיה נורמלית. אבל היום באמת לא אכלתי מספיק, כאילו היה לי יום פסיכי, ולכת לישון רעבים, זאת גם לא אופציה, זה גם לא בריא. כאילו פשוט צריך לנסות למצוא את האיזון, לאכול ארוחת ערב בריאה ויחסית כלילה, כזה 3 שעות לפני שהולכים לישון, ואז זה סבבה, אתם לא רעבים, וגם אכלתם דברים שבאמת הזינו אתכם, וגם לא אכלתם רגע לפני השינה. אני לא הייתי מספיק מסודרת היום. אז במקרים כאלה אני משתדלת לאכול משהו קטן כזה, והיום ממש ממש רציתי את הפריחיות האלה, שזאת האופציה הכי קלה שאני בוחרת בה כשאין לי כוח פשוט להכין כלום. הן טעימות בהגזמה, אלה ספציפית עם תפוח אדמה, אורז, סלק ומלח ים. זה טבעוני, זאת אופציה יחסית בריאה, ואני ממש אוהבת גם לאכול את זה כשבא לי חטיף, אבל אני לא רוצה כאילו לאכול חטיף אמיתי, כי זה פחות בריא. אז עכשיו זה ממש ממש מתאים, כי אני רוצה לצפות קצת בנטפליקס. בשלב הזה של היום אני או רואה טלוויזיה או נטפליקס, או קוראת ספר. אני קוראת ספר כשיש לי כוח. בשבוע האחרון אני ממש העמסתי על עצמי, כאילו בקטע פסיכי, אז אין לי כוח, ובא לי פשוט לצפות בנטפליקס. אז מה שאני צופה בו עכשיו, The Last Dance, שזאת בעצם סדרה דוקו על כדורסלנים. כאילו זה לא לידתי בכלל, זה לא כמו כל סדרה או סרט אחרים, אבל פשוט כל כך מעניין לצפות בזה, כאילו האנשים שם כל כך מעניינים, ויש מלא רעיונות מעניינים, ומספרים את כל הסיפור כזה של ה-NBA, וזה קיצור ממש ממש מעניין, אותי כאילו לפחות, אז אני אצפה בזה עכשיו, ואוכל, וכמובן אשתה מים. טוב, אז סיימתי לאכול, אז כבר צחצחתי שיניים, ובגלל שהשפתיים שלי כל הזמן מתקלפות, אני שמה פילינג מושלם לשפתיים, זה בעצם הוריד את האור המת, אני מורידה אותו ואחר כך אני שמה שפתון בשביל להזין את השפתיים מחדש, ולקום עם שפתיים נורמליות יחסית, ובריח פסיפלורה, שזה פשוט הריח הכי קיצי בעולם, ואימאלה, כשאני שמה את זה, בא לי לאכול את זה, כאילו ברמה הזאת. ולסיום, אני שמה את השפתון של פלורמר, בטעם פירות יער, שאני מתה עליו. זהו. ועכשיו אנחנו נפנה את כל המיטה כדי שאני אוכל להיכנס לבפנים, ואני כבר אסיים בתוך המיטה את הסדרה. טוב, אז זהו, בגדול אני די מוכנה ללכת לישון, השעה כבר 12. אני קמה מחר ב-6, אז אני ממש חייבת ללכת לישון, אבל אני ממש ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, ושאולי גיליתם דברים חדשים, או סתם קיבלתם וייבים טובים, ומספיק בשבילי. אנחנו גם בעצמו של ספיישל חזרה לבית ספר, אז תכתבו לי בתגובות איזה סרטונים בא לכם בספיישל. זהו, תודה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ואני אפגש בסרטון הבא.